אז אני בעצם אומר שבואו נתחיל בעצם שלב ראשון, מה אתה עושה, מה אתה מציע, שלב שני בעצם מה אתה רואה מהצד שלך, סיכונים ויתרונות וחסרונות. בואו, קודם כל אני רוצה לעשות תיאום ציפיות. כשאני מדבר על תשואה של 10% לשנה בריבית דריבית, המשמעות של תשואה כזו זה שכל השקעה שתשקיעו, לא משנה מה הסכום, 100,000 שקל, 200,000 שקל, 5 מיליון שקל, 10 מיליון שקל, כל סכום שאתם משקיעים, בתוך פלוס מינוס 7 שנים, אתם מכפילים את הכסף. מי שפעם שמע על כלל 72, אז יודע בדיוק למה אני מתכוון. אם לא, אנחנו אולי נשים לצופים שלנו לינק. תן את הדוגמה אפילו. נסבר. כלל 72 אומר את הדבר הבא. אני רוצה לדעת בתוך כמה זמן אני מכפיל את ההשקעה שלי, אז אני לוקח את המספר 72 ומחלק אותו לצורה של עסקה נתונה. אוקיי. לדוגמה. אם לדוגמה הצורה שלי בעסקה נתונה היא 10% לשנה, אז אני עושה 72 לחלק ל-10%, יוצא לי 7 פלוס מינוס. אז המשמעות היא שאני מכפיל את ההשקעה שלי בתוך 7 שנים. לדוגמה, אם השקעתי, שיהיה לנו קל לחשב, 100,000 שקל, אז בהשקעה שנותנת לי 10% בשנה בריבית דריבית, זאת אומרת, ההשקעה תכפיל את עצמה לא ב-10 שנים, אלא בתוך 7 שנים. מכיוון שזה ריבית דריבית. אז המשמעות היא שאם לקחתי 100,000 שקל והשקעתי אותם בתשואה של 10% בשנה, אז זאת אומרת שאחרי 7 שנים יהיה לי פלוס מינוס 200,000 שקל. עכשיו, כשאני אומר לכם את הדוגמה של ה-100,000 שקל שהופכים ל-200, זה לא נשמע מרשים במיוחד לעשות 100,000 שקל ב-7 שנים, כי רובנו יכולים להרוויח ולחסוך את הסכום הזה בפרק זמן הרבה יותר מהיר. אבל אם אני אגיד לכם שבאותה רמה של הצלחה אפשר להכפיל מיליון שקל או 5 מיליון שקל או 10 מיליון שקל, אז זה נראה לגמרי אחרת. ועל זה בדיוק אני מדבר. כל העסקאות שמגיעות לידיי, בוא נקרא לזה התנאי סף שאני מתעניין בהם, זה השקעות שאני מצפה שבתוך 7 שנים או פחות מזה, הן תכפלנה את עצמן. אם זה בסדר לשאול, איך קודם כל העסקאות מגיעות אליך? אני, כמו שהסברתי, אני עורך דין שהוא מתעסק בתחום של הנדל"ן. מטבע הדברים אני מייצג גם משקיעים וגם יזמים. יש מספר יזמים שאני מלווה אותם לאורך שנים, והעסקאות שלהם מגיעות אליי. אני למעשה אפילו לא יד ראשונה, אני יד אפס. אני מייצג את האנשים האלה בעסקה שהם עצמם מבצעים. אז כמו שמספרת הבדיחה, מי שיושב על הברז לא נשאר צמא. אז גם במקרה הזה, אם מגיעה אליי עסקה טובה, בדרך כלל העסקאות האלה הן טובות, אז ניתנת לי הזדמנות גם להשקיע שם כספים בעצמי, וגם להביא את החברים שלי, את המשפחה שלי, את כל מי שאני רק רוצה. זאת אומרת, זה עסקאות שנמצאות בשלב מאוד מאוד מקדמי, זה לא מגיע לעיתונות, זה לא מגיע לכל מיני פרסומים, אחרי שכבר תכנו לזה את הצורה, וכבר כולם הוציאו מזה את הקופון שלהם. ויש לזה זה חוקי. הכל חוקי, כמובן. יש מינימום להשקעה שמשקיע צריך לתת? עדיפות שלך? אני אגיד את הדברים כך. בדרך כלל, ההשקעות הן נעות מ-50,000 שקל בצפונה. אבל, ה-50,000 שקל זה לא מייצג. הייתי אומר שמספר יותר מייצג הוא בסביבות 200-250,000 שקל, זה המספר שהוא יותר מייצג. הוא גם יותר בשרני. הוא יותר בשרני. יש לזה עוד כל מיני משמעויות, זה לא רק העניין של הבשרניות. אלא ניתן דוגמה אחת שיכולה אולי להמחיש את הדברים האלה. אם למשל קניתי קרקע וב-250,000 שקל אני יכול בדרך כלל לקנות קרקע שהיא מאפשרת בנייה של 3 יחידות דיור. משמעות של בנייה של 3 יחידות דיור היא שאם אני נכנס... סליחה שאני עוצר אותך, את הדיור זה בית פרטי? זה לא חייב להיות בית פרטי, זה יכול להיות גם דירה. זאת אומרת, אם
אם נגיד קונים שטח של דונם, ועל הדונם הזה מתוכנן בצורה ציורית, אני אומר, מתוכנן בניין של 8 קומות. 8 קומות, נגיד עם 32 יחידות דיור. אז זאת אומרת, מי שקנה את הדונם הזה, ונגיד שעל הדונם הזה, אני לא מתייחס כרגע לנושא של ההפקעה, נגיד שאחרי ההפקעות, אחרי כל ההפחתות שצריך להפחית, מותר לבנות שם 32 יחידות דיור, אז זה לא חייב להיות בית פרטי, זה יכול להיות גם בניין. עכשיו, אם יש שם 10 משקיעים שקנו את הקרקע הזו על שטח של דונם, המשמעות היא שכל אחד מהמשקיעים זכאי בסופו של דבר לפלוס מינוס 3 יחידות דיור, 3.2 בדוגמה שנתתי. אז אני אומר שאם בן אדם השקיע מספיק כסף שיש לו זכאות לשלוש יחידות דיור, זה פשוט פותח בפניו יותר אפשרויות להיפגש עם הכסף. אז הוא בעצם, סליחה שאני עוצר אותך, הוא בעצם מקבל ממש יחידות דיור על שמו בטאבו, בסופו של דבר התחתונה בסוף. נכון, נכון. אוקיי. עכשיו, אני עושה איזשהו פאוס קטן ואני רוצה להסביר איך אפשר להיפגש עם הכסף בנושא של השקעות בקרקעות. יש למעשה 3 תחנות מרכזיות, הן לא היחידות, אבל זה התחנות המרכזיות שבהן אפשר להיפגש עם הכסף. אחת, קנינו קרקע, לא עשינו בה למעשה שום דבר, ומחרנו אותה אחרי פרק זמן מסוים ברווח. ליזם כלשהו. ליזם. למה אנחנו מרוויחים מזה? מכיוון שמדובר בתהליך, ככל, זה כמו אופציה, ככל שאנחנו מתקרבים למצב שבו אפשר לממש אותה, במקרה הזה לבנות שם, לקבל שם יותר בנייה, אז ככל שאנחנו מתקרבים למועד הזה ויש פחות זמן להמתין עד התקופה שבה אנחנו יכולים להיפגש עם הכסף, מטבע הדברים המחיר של הקרקע עולה. זאת אומרת, התחנה הראשונה היא לקחת קרקע, לא עשינו איתה שום דבר למעט העובדה שהמתנו את פרק הזמן הנדרש על מנת להתקרב למצב של אפשרה. אז יש לך זמן ממוצע של פרק? תכף אנחנו נגיע לנושא של הזמן. אז עצם ההמתנה היא מאפשרת שם רווח, במקרים מסוימים רווח מאוד גדול, וכמו שאמרתי, הסף כניסה שלי זה 10% לשנה וצפונה. זה התחנה הראשונה. התחנה השנייה זה לעשות הסכם קומבינציה. מה זה הסכם קומבינציה? זה הסכם שאני, לדוגמה כבעל קרקע, יש לי זכאות לשלוש יחידות דיור. אני יכול לבוא ליזם ולהגיד לו, תשמע אדוני היזם, אתה תיקח ממני את הקרקע, אתה תשבור את הראש, תבנה שם מה שמותר לבנות, במקרה הזה 3 יחידות דיור. בסופו של דבר, אחרי שאתה סיימת לבנות, 2 דירות תיקח לעצמך, אליי תגיע בסופו של דבר עם מפתח של דירה אחת. זה הנושא של הקומבינציה. עכשיו פה נכנס, אני לא רוצה, בוא נדלג רגע לאפשרות השלישית, ואז אני אכנס לאובי הקורה. התחנה השלישית היא שאני בונה בעצמי. זאת אומרת, זה לא שאני מתחיל לסחוב את הדלעים ואת המנת לבד, אבל אני בעצמי משמש בתור יזם. אני לוקח קבלן שאמור לבנות עבורי את הפרויקט. אני משלם לו את מה שמגיע לו עבור התהליך של הבנייה, אבל בסופו של דבר אני מקבל במקרה הספציפי הזה, אם אני זכה לשלוש יחידות דיור, אחרי שהוא מסיים לבנות, אז אני מקבל את כל השלוש יחידות דיור לידיי. החיסרון בזה הוא שקודם כל זה קצת יותר, קצת הרבה, יותר כאב ראש, כי אני היזם ואני צריך לקחת את הפרויקט מתחילתו ועד סופו, כולל מימון, כולל בנייה, כולל כל מה שצריך, אז יותר כאב ראש מבחינתי. דבר נוסף, זה לוקח יותר זמן, כי אני מלווה את הבנייה עד הסוף. זה לא שמחרת את הקרקע עוד לפני שהתחלתי לבנות שם. אני פה מדבר על מצב שאנחנו צריכים לסיים את הבנייה, ולא רק לסיים את הבנייה, אנחנו גם צריכים למכור אחר כך את הדירות אם אנחנו רוצים להיפגש עם הכסף. אז זאת אומרת, זה אפשרות שמצד אחד היא הכי הרבה כאב ראש, הכי הרבה זמן, אבל מצד שני היא הכי הרבה כסף. וכשאנחנו מדברים על הכי הרבה כסף, אנחנו מדברים על מספרים של פי 4, פי 5, לפעמים פי 10 ויותר, על סכום ההשקעה הראשונית שלנו. אז זה התחנה הסופית והאחרונה. עכשיו, כשאנחנו דיברנו על ה-250, למה אני ממליץ על זה כהשקעה מינימלית? מכיוון שבמקרה כזה, זה פותח בפני המשקיע את האפשרות לעשות את אותה עסקת קומבינציה.
בשביל לעשות עסקת קומבינציה, אני אומר את זה בצורה גסה, זה בהכללה, זה לא בכל אחד מהמקרים, זה אני אומר את זה בהכללה, אבל בדרך כלל מי שיש לו זכאות לשלוש יחידות דיור וצפונה, יכול לעשות עסקת קומבינציה, כי יחס שנקרא יחס גרוע, או לא כל כך טוב, זה אחד לשניים. זאת אומרת, אם יש לי שלוש יחידות דיור, שתיים יקבל היזם ואחד אני אקבל. אם זה אזורים שמאוד יוקרתיים, היחס יכול להיות גם אחד לאחד. אבל מי שיש לו שלוש יחידות דיור וצפונה, אז המשמעות היא שגם אם יש לו יחס שהוא לא כל כך טוב, אזור שהוא לא כל כך טוב, גם במקרה הזה בסופו של דבר הוא יוכל להיפגש עם דירה אחת, בלי להביא כסף מהבית. זאת אומרת, היתרון של הקומבינציה, כשדיברנו עליה, הוא שאני למעשה לא מביא כסף מהבית. אני נתתי את הקרקע שלי ליזם, היזם מביא את הכסף, הוא דואג לפנייה, כל הבירוקרטיה, נושא של הליווי, התקשרות עם הקבלן שמבצע בפועל. בסופו של דבר, אני כמשקיע מקבל אך ורק את הדירה, מקבל מפתחות של הדירה, וכך נגמר העניין מבחינתי. וברגע שאני אומר לבן אדם, שקנית שלוש יחידות בצפונה, המשמעות היא שנפתח בפניו האופציה הזו. עכשיו בוא ניקח דוגמה שאותו אחד לא היה משקיע 250 אלף שקל, אלא משקיע 80 ומשהו אלף שקל, והיה זכאי ליחידה אחת. אז במקרה כזה, אין לו את האפשרות של הקומבינציה, כי אף אחד לא יעשה את הקומבינציה על שליש יחידה. אז זאת אומרת, מה שיש באפשרותו לעשות זה, אחד, או למכור את הקרקע כקרקע בלי לעשות איתה כלום, או לחלופין, להביא את כל הכסף מהבית ולטפל בנושא של הבנייה. יש לזה עוד משמעויות, אני לא בטוח שאני רוצה להיכנס בשלב כל כך מקדמי, כי אנחנו נכנסים יותר מדי לעובי הקורה. אז כן, אז בוא אני אשאל אותך כמה שאלות. קודם כל, בכל שלב שבן אדם רוצה לפגוש את הכסף שלו, אתה עוזר לו בתהליך הזה? גם אחר כך שרוצה למכור את החלקה שלו? אני אסביר. מבחינה טכנית, אין בעיה שכל משקיע ימכור את הקרקע שלו שתי דקות אחרי שהוא קנה אותו. אין מניעה חוקית או עובדתית, או חוזית, או אחרת, שמונעת ממנו למכור. הוא קנה, הוא יכול אחרי שתי דקות למכור את הקרקע הזו הלאה. אבל צריך גם להגיד לאנשים את האמת, וגם לעשות תיאום ציפיות בשביל שלא יהיו אכזבות. משקיע מהשורה, אז אין לו את המערכת המתאימה למכור את הקרקע. איך הוא ימכור את הקרקע? הוא יציע אותה מקסימום ביד שתיים. והוא לא ידע להסביר את הדברים שאני יודע להסביר. אז זאת אומרת, אם מישהו מתכוון לקנות את הקרקע הזו ומתכוון למכור אותה אחרי שתי דקות ואפילו אחרי שנה, הייתי ממליץ לו, אל תעשה את זה. זה לא סוג ההשקעה הזו. מי שרוצה לעשות השקעות מהסגנון הזה, יש גם כאלה, אבל זה אפיק שהוא שונה. אני אתן דוגמה מתחום אחר לחלוטין, רק בשביל לנסות להמחיש לאנשים שקצת יבינו יותר את מה שאני מתכוון. אם למשל אני רוצה למכור ארטיקים, ואני רוצה למכור אותם בים, אז באופן תיאורטי אני יכול לקפוץ למכולת השכונתית, לקנות שם ארטיקים, וללכת לנסות למכור אותם בים, ויכול להיות שגם יצמח לי איזשהו רווח מסוים מזה. כנראה שלא הרבה, כי יהיה לי שם הרבה מאוד כאב ראש, אני צריך לאחסן את הארטיקים האלה בצדנית, ללכת לים, להסתובב על הים ולנסות למכור אותם. ובתור מישהו שהוא לא מומחה בזה, זה כנראה לא יהיה כל כך רווחי. אם אני רוצה להתנהג כמו יזם, אז איך יזם מתנהג? יזם לא קונה את הארטיקים האלה במכולת השכונתית ומנסה למכור אותם במחיר מופקע בחוץ. מה שהוא ילך לעשות, הוא ילך לספק עצמו. יקנה כמות גדולה מאוד משטחים שלמים של ארטיקים, ולא ימכור אותם בים, אלא אולי ימכור אותם למכולת השכונתית שלו. אז או לאלה שרוצים למכור בים. כלומר, מי שרוצה לעשות מזה ביזנס, אז הדרך לעשות מזה ביזנס היא מאוד מסוימת. לא קונים יחידה אחת בשביל אחר כך לנסות למכור אותה במחיר יותר. זה לא עסקאות פליפ מהירות, זה לא עסקאות אקזיט. אם מישהו רוצה לעשות את הדבר הזה, כן, זה אפשרי. כן, עשיתי את זה עשרות פעמים, כן, ברווחים מאוד גדולים. אבל זה לא מתאים לכל אחד, ואנשים צריכים לדעת את זה. למי
כשבן אדם נכנס לעסקה כזו, הוא צריך לקחת בחשבון שזה לא עסקה מהירה, זו עסקה שלוקחת מספר שנים. הייתי אומר לאנשים, אל תיכנסו לעסקה כזו אם אין לכם טווח ראייה של 5 שנים וצפונה. שוב, אני אומר את זה בהכללה. למה אני אומר את זה בהכללה? מכיוון שיש קרקעות שהן כבר לגמרי מופשרות, שהן כבר היום מופשרות, ובתוך שנה או שנתיים, או סדרי גודל דומים, כבר אפשר להתחיל לבנות. קרה, יש לי דוגמאות של עסקאות שקניתי קרקע, ובתוך 5 שנים מכרנו לא את הקרקע, אלא מכרנו את המשרדים המוכנים כבר. אז זאת אומרת, גם דברים כאלה קיימים. אבל כאשר מדובר על קרקע, שהיא קרקע חקלאית, הייתי אומר לאנשים, צפו ל5 שנים וצפונה, לא פחות מזה. אז אני רוצה רגע לעצור אותך. אתה יודע, אני תמיד שם את, גם המשקיעים שלנו תמיד, יש להם את החששות. הישראלים, בעיקר יש להם הרבה חוות דעת על דברים שלא מבינים, והם לא יודעים, והם נתקלים, אתה יודע, בחדשות בדרך כלל בדברים הלא טובים. אז אני אשאל אותך קודם כל, אנשים שמעתי אומרים, כן, שמענו קרקעות, זה בצפון הארץ, מקום שבחיים לא יבנו, אז בוא קודם כל תיתן לי מהניסיון שלך, איפה בדרך הקרקעות שמוצאות. אז אני אגיד כמה זאת. קודם כל, כל מה שאנשים שומעים על מה שהם שומעים בעיתונים, על כל מיני נוכלויות ודברים מהסגנון הזה, הדברים הרעים כמו שקראת, הכל אמת. אז אם מישהו ציפה ממני לבוא ולספר להם שהתחום הזה ורוד וכולם ישרים וכולם צדיקים, אז אנחנו ממש ממש לא שם. אין לנו ספק. אני לא, אין לי מונופול על העסקאות הטובות, אבל אני יודע להגיד, לספר על העסקאות שלי, אני לא יכול לספר על עסקאות אחרות, אבל אני לא הולך לספר למישהו שהכל פה ורוד ואין פה נוכלויות. יש נוכלויות, יש הרבה דברים שלא מגלים למשקיע הפשוט, ואחר כך יש לו הפתעות. אז איך אתה מוריד לו בעצם את החששות? אז החששות, קודם כל אני עושה תיאום ציפיות עם המשקיעים שלי. בדרך כלל אני משתדל בתיאום ציפיות האלה ליצור תמונה, לא נגיד שחורה, אבל הייתי אומר אפרורית. ממש ממש לא ורודה. שוב, מתוך כוונה... אתה יכול לתת דוגמה? כן, תכף אני אתן דוגמה. מתוך כוונה שאני, בסופו של דבר, המשקיע הזה יופתע לטובה. ולא הפוך. יש איזה משפט שאלברט אוהב להגיד? Under promise over deliver. כן, בדיוק, ניחשת נכון. אז... תשמע, אני למשל לא אבוא לבן אדם ואספר לו שבוא תקנה את הקרקע ובעוד שנתיים הקרקע הזו מופשרת. פשוט מאוד כי זה לא הולך לקרות. זה לא הולך לקרות בעוד שנתיים. צריך לקחת בחשבון שגם כשקונים דירה מקבלן, שכבר יש יותר בנייה וכבר יש תוכניות ויודעים הכל, גם במקרה הזה הקבלן קובע לעצמו טווח זמנים של פלוס מינוס שנתיים, וקובע לו תקופות גרייס של חצי שנה, ולפעמים אפילו יותר, ולא תמיד הוא עומד בזמנים האלה, וזה כשאנחנו מדברים על דירות שאנחנו כבר יש יותר בנייה, ואנחנו יודעים בדיוק מה הולך להיות בנוי שם, כמה ולמה. בעסקאות האלה, בחלק גדול מהעסקאות שאני מדבר עליהן, אנחנו מדברים על מצב שעדיין הקרקע לא מופשרת, אין שם יותר בנייה, אנחנו עדיין לא יודעים מה הזכויות שתהיינה בשטח, לכן לבוא להגיד למישהו שתשמע זה ייקח לך 2 או 3 זה פשוט לא רציני. וגם כשהעסקה היא מה שנקרא עסקה בוננזה, העסקה הכי טובה שהוא עשה בחיים שלו, אז אם יצרתי אצלו ציפיות שהן לא ריאליות, בסופו של דבר הוא יהיה מאוכזב, וכשהוא מאוכזב בסופו של דבר זה פוגע בי, כי רוב הלקוחות שלי, הייתי אומר 70-80% מהלקוחות שלי זה לקוחות שהם חוזרים. זאת אומרת, אני צריך לספק להם את הסחורה שאני מדבר עליה, ואם הם אכן משתכנעים, והם אכן משתכנעים שזה המצב, אז הם מגיעים לעסקאות נוספות, גם בעצמם, וגם מביאים את החברים שלהם. זאת אומרת, זה המטרה שלי בסופו של דבר. אוקיי. מה הסיכונים שחשוב שכולם ידעו אותם? אז קודם, יוני שאל אותי לגבי איפה אני משקיע. אז רוב העסקאות שלי, שאני מנסה עכשיו ככה למנות בראש איפה הקרקעות שאני השקעתי בהן, אז אני יכול להגיד שזה עסקאות ברחובות, בכפר סבא, בקדימה, ברחובות, בנסיונה. זאת אומרת, זה לא רק שזה אזור המרכז, זה אזורי ביקוש במרכז הארץ, ולא רק אזורי ביקוש במרכז הארץ, זה אזורים שבוא נגיד את זה ככה, לא יפדיח להגיד שאני גר שם.
זאת אומרת, זה לא איזשהו חור, מה שנקרא, אלא אזורים שהם נמצאים במרכז הארץ, באזורי ביקוש, שכל אחד מאיתנו לא היה מתנגד לגור שם, זה לא, okay. לא פדיחה. Okay, דבר שני, זה קרקעות שהן פרטיות. Okay. כשאנחנו מדברים על קרקעות של מנהל, יש שם כללים שהם שונים והם אחרים ומגבלות אחרות. אני לא אומר שאי אפשר להרוויח כסף מקרקעות של מנהל, אבל אני אומר שהקרקעות הפרטיות הן חוסכות חלק גדול מאוד מהבעיות שיכולות לקרות כשאנחנו מדברים בקרקע של מנהל, וזה מצרך שהוא יותר מבוקש ויותר נדיר. סתם על מנת לסבר את האוזן, אני אומר שבערך 7% מהקרקעות שנמצאות בכלל במדינה הן אדמות פרטיות, וכל השאר זה אדמות מנהל. זאת אומרת, מראש אנחנו מדברים על קרקע שהיא יותר מיוחדת, מאוד, היא יותר נדירה, ומה שהופך אותה להיות יותר מבוקשת. טוב. אז הדילמה, עוד משהו שרציתי לומר, כל הקרקעות שאני מדבר עליהן, שאני משקיע בהן באופן אישי, זה הקרקעות שאנחנו יודעים שהן מתוכננות או מיועדות לבנייה, בדרך כלל בנייה רוויה. כלומר, אני לא לוקח קרקע שהיא ירוקה ואף אחד מאיתנו לא יודע מה הולך להיבנות שם, ואנחנו מקווים לטוב מה שנקרא, אלא אנחנו מדברים על קרקעות שאנחנו כבר יודעים מראש שמתוכננות לבנייה רוויה. אז השאלה העיקרית שאני צריך, נקרא לזה, לחשוש ממנו, הסיכון שלי, זה מתי זה יקרה. ואם לומר את האמת, לא רק שאני לא יודע מתי בדיוק זה יקרה, אני גם לא חושב שמישהו אחר יכול להגיד בוודאות. ודאות אין פה. יש פה סדרי גודל. לפעמים זה יכול לקחת יותר, לפעמים זה קצת יכול לקחת פחות. יש המון דברים שהם לא צפויים, בטח כמו במדינה כמו שלנו. לדוגמה, עכשיו הנושא של הבחירות, פעמיים בחירות, זה דברים שהם לא צפויים, זה דברים שיכולים לגרום לעיכוב כזה או אחר. יכולה להיות מלחמה, יכול להיות מצב ביטחוני, יכול להיות אלף ואחד מהדברים. אז לפי מה שאני מבין ממך, אני מבין את הסיכון, אבל אתה אומר, אוקיי, גם זה פר עסקה. מישהו בא לדבר, אז אתה מדבר. לא, אז אני אומר משהו אחר. אני אומר שאני לא יכול לבוא בעסקה נתונה, ברוב המצבים, שוב, אני אומר את זה בהכללה, ברוב המצבים אני לא יכול לבוא לבן אדם ולהגיד לו, תשמע, זה יהיה לך תוך 5 שנים. לא יכול להגיד. יכול להגיד, תשמע, יכול להיות שזה יהיה 4, יכול להיות 6, יכול להיות 7, זה הסדרי גודל, וגם אם אני טועה לפה או לשם, אז אתה לא יורה בי ואתה לא כועס, וזה לא כי ניסיתי להטעות אותך, זה כי יכול להיות תקלות מהבחינה הזו. יחד עם זה, באותה נשימה אני אומר, שכאשר אנחנו מדברים על עסקה שבתוך פרק זמן של 5 או 6 או 7 שנים, אני יכול להסביר ולהראות חישובית בצורה, בחישוב שמרני, שהעסקה הולכת להכפיל את עצמה, או אפילו מעבר לזה, אז איך שלא תסובב את זה, אז עדיין העסקה הזו היא מאוד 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 רווחית, בטח בהשוואה לחלופות שקיימות בשוק. אני נותן דוגמה קיצונית, בכוונה אני נותן דוגמה קיצונית, אם אני יודע שקרקע מסוימת שאני בעלים שלה, ואני לא יודע לומר אם היא תהיה מופשרת בתוך 5 שנים, 10 שנים או 15 שנה. אבל אני כן יכול לומר, ואני יכול גם להוכיח ולהסביר את זה, שברגע שהקרקע הזו מופשרת, היא תהיה שווה פי ארבע, כלומר 400% מהמחיר הנוכחי שלה. אם אני יכול להראות את הדבר הזה, ואני סמוך ובטוח שזה אכן מה שיקרה, לפחות או אפילו יותר מזה, אז המשמעות היא שאם אתה, גם אם הדבר הזה יקרה בעוד 15 שנה, ואני לא חושב שהוא יקרה בעוד 15 שנה, אבל גם אם הוא יקרה בעוד 15 שנה, אם תעשו את החישוב, אתם תגיעו למסקנה שאנחנו מדברים פה על צורות גבוהות מאוד, וגבוהות הרבה יותר מכל מה שרוב האנשים שצופים בסרטונים האלה שלנו בכלל מכירים או חושבים שאפשרי. עולה. אחת הטעויות הנפוצות שאני מזהה אצל אנשים, זה שהם חושבים שאם הם השקיעו בנדלן, שזה איזשהו שם קוד, שאם השקעתי בנדלן, זאת אומרת אני צריך להיות מיליונר, ואני צריך להיות מיליונר בתוך חצי שעה מעכשיו. ונתתי בהגזמה אמרתי בהגזמה חצי שעה, אבל גם אם זה שנתיים, זה גם הגזמה. מי שחושב שהוא השקיע 100,000 שקל בנדלן ובעוד שנתיים יהיה מיליונר, אז חבל על הזמן, תעברו לערוץ אחר, זה לא התחום שלנו. אבל בהחלט אפשר להיות מיליונר מהנושא הזה של
קרקעות. בחלק גדול מהמקרים, ברוב המקרים זה אפילו נעשה על אוטומט, לא צריך להשקיע איזושהי עבודה מסוימת פה, אבל צריך לקחת בחשבון שזה לוקח זמן, זה הדבר אחד. ודבר שני זה שצריך להשקיע סכומי כסף מהותיים. מה המשמעות? אם, כמו שאמרתי קודם, שבעסקאות האלה של קרקעות ניתן להגיע למצב של הכפלה של הכסף בתוך 7 שנים, שהמשמעות היא ריבית בריבית של 10% בשנה וצפונה, אז אם השקעתי 100,000 שקל, אז בתוך 7 שנים יהיה לי 200,000 שקל. עכשיו, לשם השוואה, אם הייתי מנסה לעשות את אותו דבר בדירות להשקעה, מה שרוב הציבור כל כך מתלהב ומתאבד על הדירות האלה, אז התשואה הריאלית בדירות להשקעה זה סדר גודל של 3%. האם אפשר לעשות יותר? כן, אפשר לעשות יותר, אבל זה לא התשואה הריאלית. התשואה הריאלית היא סדר גודל של 3%. משמעות של 3% היא, לפי כלל 72 שהזכרנו אותו קודם, שהכסף שלך יוכפל בריבית דריבית תוך 24 שנים. אני עושה 72 לחלק ל-3, המשמעות היא שהכסף מוכפל בעוד 24 שנים. אני אגיד את זה בקצרה, לדעתי, זה כמו שאנחנו עושים גישות, ופגישות יכולות לקחת גם 1.5 שעות, והסרטון הזה לא מגיע ל-1.5 שעות. אני ממליץ כן לעשות תיאום פגישה עם, לתאם פגישה עם ויטל, לשמוע, לדעת איזה אופציות יש, אני חושב שהאופציות הן מאוד מאוד טובות, ובאמת לבוא עם כל השאלות וכל החששות שיש, ובעתיד נעשה עוד סרטונים שתיתן את האינפוט שלך גם מהשטח. מעולה. אז תודה רבה. תודה לכם. תודה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.